5 ימים לפתיחת העונה החדשה בליגת העל, והרוחות בביתר ירושלים סוערות. הקבוצה של ברק יצחקי אומנם ניצחה ביום חמישי את ריגה, אבל הודחה וסיימה את העונה האירופית שלה כבר בחודש אוגוסט. ואם זה לא הספיק, הקפטן ירדן שועה מושעה בעקבות עימות מילולי חריף עם המנהל המקצועי, והוא מחוץ לסגל הערב מול הפועל חיפה, שמגיעה לטדי במגמה חיובית. הקבוצה של גל הראל ניצחה את 3 המשחקים האחרונים שלה בגביע הטוטו, והיא נראית מוכנה לעונה החדשה הרבה יותר מהתחזיות. ביתר ירושלים נגד הפועל חיפה, חצי גמר גביע הטוטו, אחת מהן תפגוש בגמר את הפועל תל אביב. צילי עבר שמאלה, מוזי עבר ימינה. הבעיטה הזאת בידיים של אנטמן בניסיון השני, ניסיון לא רע בכלל של מנדי מרחוק. ועכשיו פרבר יודע ללכת קדימה לעומק, תראה מה הוא עושה יונתן פרבר, תראה מה הוא עושה פרבר, האם הוא בדרך לשער גדול בטדי? נשמע, היה פה סללום, יונתן פרבר כמעט עושה את זה, בעיטה לא רעה אבל קצת גבוהה מדי מעל החומה. ברק בדש לא יושב על הקווים היום. זלאטן הישראלי. יש איתו סיפור גדול על זלאטן הישראלי. תכף תספר לי, אבל עכשיו בוא נראה את מוזי מסדר אולי לביתר את שער היתרון, כלוא, רימה! הרגש בטדי עולה על גדותיו בפעם הראשונה הערב. ביתר ירושלים 1, הפועל חיפה 0. מוזי מבשל לכלוא את הראשון, והקהל בעננים. אנחנו נהנים מכל רגע. עוד רבע שעה לסיום המחצית הראשונה. ביתר רוצה את השני. עומר אצילי עכשיו בורח לקבדה, הולך על בעיטה. איזה בומבה של אצילי לחיבורים. מה זה היה, תגיד לי שכטר? עמיחי, תחבק אותי. איזה שער מדהים. עומר אצילי בגדולתו, וביתר ירושלים מתפוצצת על המגרש. רוי נאווי שנכנס, מספר 14, כמו שאמרת, גדל במכבי תל אביב. אחרי פציעה לא פשוטה, לא קרע בצולבת. נכון. חזר טוב, כבש גם. אתה הספקת לשחק איתו בהפועל פתח תקווה, נכון. ירין לוי! וואו! עוד שער לפנתיאון! מה קורה פה, תגיד לי? 3-0 לביתר ירושלים. ירין לוי מזעזע את טדי. עוד שער שיהיה מועמד לשער העונה. עמיחי, אני פחדתי לצעוק עוד הפעם. איזה שער, איזה איכות של בעיטה. זסנו עכשיו, כדור טוב למוזי, וחוקי בועט כמעט כובש. הצלה טובה של אנטמן, זה צריכה להיות קרן. ואין, הכדור עבר שם את הקו. מוזי לא עוצר, הנה המסירה לחוקי, אצילי מימין, חוקי 4-0 ביתר ירושלים. מי יעצור את החבר'ה בצהוב שחור? הללויה, עמיחי. איזה שערים יש פה, כל אחד בצבע. דור חוגי מול האקזיט. בן שימול, עדיין בן שימול, פנדל. איזה פעולה של בן שימול, גם בכדור להצילי. והילד הזה הירושלמי במקור עושה את ה-5-0 ביתר ירושלים. תראה איך הוא הולך לקהל, ותראה את השמחה של שועה ומיכה ששמחים בשבילו. איזה רגע גדול, איזה יופי, תראה איך הם אוהבים אותו. הנה השריקה לסיום הערב הנפלא הזה כאן באצטדיון טדי. אי אפשר להתכונן יותר טוב לליגה ממה שביתר עשתה הערב. 5-0 מבריק ועלייה לגמר גביע הטוטו מול
היריבה הגדולה, הפועל תל אביב.